חדשות ספורט יום שבת, 4 בנובמבר, הלילה החל טורניר חדש, טורניר אמצע העונה של ה-NBA. זה טורניר חדש החל מהעונה הזו. הסבר על טורניר אמצע העונה של ה-NBA. זה טורניר חדש כמו גביע, זה טורניר חדש כמו גביע. טורניר חדש החל מהעונה הזו. באנגלית שם הטורניר NBA In Season Tournament. 30 הקבוצות מחולקות ל-6 בתים. כל בית עם 5 קבוצות, כל בית עם 5 קבוצות, כל קבוצה משחקת 4 משחקים בשלב הבתים, 2 משחקי בית ו2 משחקי חוץ. כל קבוצה פוגשת רק פעם אחת כל קבוצה אחרת בבית שלה בשלב הבתים. הקבוצה שתסיים מקום ראשון בבית שלה תעפיל לרבע הגמר. כאמור, 6 קבוצות יסיימו מקום ראשון בשש הבתים ויעפילו לרבע הגמר. בנוסף כמו כן יעפילו לרבע הגמר עוד 2 קבוצות וליד קארט. וליד קארט, אחת לאזור המערב ואחת לאזור המזרח. הקבוצה שתעפיל היא הקבוצה שסיימה מקום שני עם המאזן הטוב ביותר מתוך כל אלה שסיימו מקום שני באזור שלה, בבתים שלהם. המשחקים האלה נחשבים נספרים לטובלת העונה הסדירה של ה-NBA. המשחקים האלה נחשבים נספרים לטובת העונה הסדירה של ה-NBA. שלבי הרבע הגמר, חצי הגמר והגמר הם בשיטת הנוקאוט. שלבי רבע הגמר, חצי הגמר והגמר בשיטת הנוקאוט. מה שאמרתי קודם בקשר למשחקים האלה נחשבים נספרים לטובת העונה הסדירה של ה-NBA. חוץ ממשחק הגמר, חוץ ממשחק הגמר, חוץ ממשחק הגמר. אני ממשיך. אז אני חוזר, משחקי רבע הגמר, חצי הגמר והגמר הם בשיטת הנוקאוט. משחק אחד. בושטון הוגרלה לבית עם מיאמי היט, שרלוט, ניו יורק ניקס, מילווקי. הלילה וושינגטון החלה את משחקי טורניר אמצע העונה של ה-NBA. הלילה וושינגטון החלה את משחקי טורניר אמצע העונה של ה-NBA כאשר מיאמי היט גברה על וושינגטון 121-114. כאשר מיאמי היט גברה על וושינגטון 121-114. דני אבדיה קלה לוושינגטון 14 נקודות, הוא שחק 24 דקות. הוא שחק 24 דקות, עשה 4 ריבאונדים, עשה 3 אסיסטים. במשחק הפתיחה של טורניר אמצע העונה של NBA. ב-11 בנובמבר וושינגטון תשחק במשחק טורניר אמצע העונה של NBA. וושינגטון תשחק במשחק ביתי מול שרלוט. וזה יהיה ביום שבת 11 בנובמבר, וושינגטון משחק ביתי מול שרלוט בטורניר אמצע העונה של NBA. ב-18 בנובמבר במשחק טורניר אמצע העונה של NBA, וושינגטון משחק ביתי מול ניו יורק ניקס בשבת 18 בנובמבר. בשבת 18 בנובמבר ובושינגטון תחתום את משחקיה בשלב הבתים בשבת 25 בנובמבר במשחק חוץ מול מילווקי בשבת 25 בנובמבר. נעבור לכדורגל. פריס סן ז'רמן ניצחה 3-0 את מונפלייה בליגה הצרפתית. כעת נעבור לליגה הספרדית. לספלמס ניצחה 2-1 את אתלטיקו מדריד. כעת נעבור לליגה האנגלית. מנצ'סטר סיטי מובילה במחצית השנייה 3-0 על בורצמות. וכעת נעבור למשחק נוסף בליגה האנגלית. פולהאם הפסידה 0-1 למנצ'סטר יונייטד משער של פרננדס. פולהאם הפסידה 0-1 למנצ'סטר יונייטד משער של פרננדס. ובליגה האנגלית במשחק מעניין נוסף, כמו שאמרתי, מנצ'סטר סיטי מובילה במהלך המחצית השנייה 3-0 על בורסמוץ. נתפלל בעזרת השם שיהיה רק טוב, שיהיו ימים טובים יותר. עם ישראל חי וחזק מתמיד. נתפלל לימים טובים יותר, נתפלל לבשורות טובות בעזרת השם, שיהיה רק טוב, שבוע טוב לכולם. עד כאן ספורט שטרות.